מהלאסו והאומוקלטה. אוקיי, אז שוב, נכנסים לכל אותו דבר. אוקיי, ניסיתי את כל הסוויץ, עשיתי כל מה שאני יודע. לא עובד כלום, שקם למעלה. אל, בגרוני הזה שלו שיווי משקל. אין שם שאני אצליח להזיז אותו. אז מה שאנחנו עושים מכאן, אנחנו עכשיו רוצים לעשות אומוקלטה על היד הלכודה שלו. אוקיי? איך זה יקרה? דבר ראשון, אני רוצה לתפוס לו כאן בצד הזה, לשלוט כאן ביציבה שלו. לפה, עלה, לבל. אתה יודע, איך שקוראים לזה? פה אני תופס אותו. ועכשיו, זה הקטע שצריך להיות מהירים, אוקיי? עד עכשיו, הכל בסדר. רגע שאני כאן עמוק, אני שואל, גם אם אני לא צריך לעשות לו סוויפ, יהיה לו קשה לצאת מכאן, אוקיי? עכשיו זה הקטע שצריך להיות טיפה מהירים. היד הזאת שמחזיקה את השברושו של הלאסו, אני משחרר אותה, ואני עובר מכאן לאחורי היד שלו, לתלת ראשי. באותו זמן, אני מרים את הרגל של הלאסו ישר למעלה, מחליק את, את היד שלו כלפי מטה, ועכשיו מכאן אני נכנס ישר לאומוקלטה. אוקיי? הופה. בסדר. כל פה דבר. עכשיו, דרך אגב, אני לא חייב ללכת עוד נסוויפ, אוקיי? אין לי כוח להתעייף, ואני יודע שאני לא אצליח, אז אני יכול לבוא לפה ישר, ומפה פשוט לבוא לכאן. עכשיו, אפשר... אני יכול לבוא לכאן עם הברך קודם למעלה, כי אני לא יכול לבוא ברגל עד הסוף, כן, זה גם שם נקבע. ומכאן אני יכול לעבור באומוקלטה בשני שלבים. אז מכאן, לא נורא, בוא איתו בראש. שלא יתנגד. כן, בוא איתו בראש. מכאן, כל מיני דברים. מונוקלטה. מונוקלטה וכולי, אוקיי? אז אני לא אעבור כאן על הדגשים של איך מסיימים את האומוקלטה, לזמנים אחרים, רק איך להגיע לפוזישן עצמו. אנחנו כאן, כן, מחליקים. מה שאנחנו לא רוצים לעשות זה לעזוב את זה ואז להתחיל לחשוב, כי אז הוא פשוט בורח עם היד. כן? דבר שני, אם אני לא מחזיק לו כאן בקולה, בלפל, אז גם אם אני נכנס לכאן, אני יכול לעשות בדיוק. פוסט שלו למעלה ואז איבד את הכל. אוקיי, אז אנחנו כאן. נשים פה, תפס כאן. ואז מכאן, בתנועה אחת, עובר לפה, ובאלמנה. ומה עושים בנוגי? אותו דבר. נוגי אותו דבר. אין קולר, אין קולר. אם אין לפל, אז תופסים את הראש, נעשה נוגי. ברור. כן, תופסים את הראש. אבל למרות שזה קצת, פה זה יותר בעיה. כן, אז אין לי את השרוול, בואו נראה איך עושים את זה, באמת. אז אנחנו כאן, נכנס, ננסה, נעשה פה, שום דבר לא עולה. אוקיי? נעשה איפה שיווי משקל טוב, נעשה כאן, לא עולה. אז אני עכשיו עובר לה עם היד הימנית, אני עובר לראש, ועם היד השמאלית אני עובר לטרייסר. אז אנחנו פה, נעשה את זה, לא מצליח. אוקיי? עוד פעם? עוד פעם תנוגי או עוד פעם תגיד? תנוגי. תנוגי, אוקיי.